שני? היום, באמצע שבוע, יפה לך. מה שלומך, חן? מה קורה? משתבח שמו לעד, אתה? וואלה, ברוך השם, הכל בסדר. פנדר! כן! תשמע, אפשר להתחמק מהדזיין הזה? סקסי. בעיניי, the best ever. אבל עניין של טעם. בכל מקרה, אני עובד על הכלי המגניב הזה. 2008, מגניבה. לא נראתה ככה לפני שעבדנו עליה, ועכשיו היא כמו חדשה. והגעתי לשלב הפיינל, פיינל, פיינל, הסופי, לפני שמציפים את הגשר, שהוא תקוע עם וייג' כזה, כמו שפעם כבר דיברנו על זה. דבר האחרון שעושים בסטאפ, אחרי שמכוונים אקשן, מכוונים צוואר, גובה הוקפים, רדיוס, פיק-אפים, דבר אחרון, אוקטבות, אוקיי? זה הגרנד פינאלי, זה הרגע שבו הגיטרה ממש מתחברת אל עצמה, שאתה מתעסק עם הדיוק הטונלי של הפיזור של הצלילים לאורך הצוואר, אוקיי? אז מה אנחנו רוצים בעצם, אוקיי? עכשיו, הסיפור הזה של כיוון אוקטבות, אני בכוונה אפשט אותו הפעם, כי יש לו עוד כל מיני צדדים שנדבר עליהם בסרטונים נפרדים, אוקיי? על למה זה לא מושלם והרבה דברים, אבל הפעם אני רוצה לעשות to keep it simple, באמת to keep it simple, אוקיי? אז ככה, האתגר שלנו, או מה שאנחנו רוצים להשיג בזמן שאנחנו מכוונים אוקטבות, אוקיי? זה שהמיתרים הפתוחים יהיו מכוונים ומדויקים, נגיד בצורה כזאת. וכאשר אנחנו לוחצים על האוקטבה, על הצריג ה-12, אז גם כאן יהיה אותו תו מדויק, אוקיי? אז שים לב עכשיו, בואו נכוון את מי מדויק, אוקיי? ואז ננגן צריג ה-12, אתה רואה שהוא קצת נמוך, אוקיי? הוא קצת נמוך. עכשיו, זה קורה היות והעוקף כרגע משוך הרבה אחורה. כשאני מכין את הגיטרה לכיוון אוקטבות, אני בכוונה מתחיל עם עוקפים שמורחקים אחורה. אני רוצה להתקדם איתם קדימה, בכוונה. למה? כי כשאנחנו מזיזים את העוקף, אנחנו יוצרים קינק, איזה סלסול של המיתר, ואני מעדיף שהוא יהיה מאחורי ה-take off point ולא לפניה. כי זה ייצור איזשהו חוסר דיוק במיתר. אני תמיד יעדיף לכוון אוקטבות קדימה, כלומר, בנסיעה קדימה ולא במשיכה אחורה. אוקיי? עכשיו, כשאנחנו בעצם מכוונים את האוקטבה, כדי לפצות על העניין הזה של שים לב, מיתר פתוח מדויק, ומיתר שריג 12 נמוך, אנחנו צריכים בעצם לקרב את העוקף לשריג ה-12. אוקיי? ממש לקרב אותו. ברגע שאנחנו עושים את הפעולה הזאת, אנחנו גורמים למיתר לרטוט יותר מהר כשהוא במקטע מ-12 עד האוקף, אוקיי? לוקח מברג ונותן שני סיבובים, מושיב את האוקף כמו שצריך, מכוון שוב את הגיטרה, כי זה שינה את הכיוון הפתוח, עד שאני משוכנע שהיא מכוונת כמו שצריך. קצת למעלה, אני לא מתרגש, ואז אני בודק שוב בסריג ה-12. עדיין לא שם, אבל המצב כבר יותר טוב, כלומר עדיין נמוך, אבל פחות. זה אומר שאני אתן עוד נגיונת. זה ממש, הקטע הזה של האוקטבות זה דבר שצריך להתענג עליו. אני אגב אף פעם לא עושה את זה באותו יום. אני עושה את כל הסטאפ ביום אחד, את האוקטבות והצפת גשר יום אחר, יום אחרי, בדרך כלל. הגיטרה יותר סבבה ביום שאחרי, הכל מתיישב, זה קטע כזה. יש דברים שרק הזמן עושה. מכוון שוב את הפתוח, ואז שוב נגן את ה-12, ואני רואה שהוא עדיין טיפה נמוך. מזכיר לכם, תמיד לסיים בעלייה כשאתם מכוונים, זה חשוב. ועדיין טיפה נמוך. עכשיו, לי יש פה פרלמנט של שלושה טיונרים, יש לי פיטרסון סטרוב כזה, ושניים פנדר עתיק ואיזה קורג ישן, שאני אוהב לקבל אינדיקציות מכולם, ובסוף לשפוט לפי האוזן שלי. אני עושה איזשהו ממוצע כזה בין הדעות שלהם, והדעות שלהם, שימו להם, הם חלוקים בדעתם בדרך כלל. אז ככה, ברמת הסנטים, כן? לא יותר מזה. הנה, הסטרוב מראה לי למטה, אני מתקדם עוד נגיעה. אוקיי? ומכוון שוב את הגיטרה. אחרי כל פעם שאני מקרב את העוקף, אני מכוון את הגיטרה.
והגעתי. עכשיו, אל תתרגשו מכל סנט שקופץ, יורד, כלומר, צריך לדעת שהגעת, צריך לדעת להבין שהגעת, כי הטיונר יכול להחליט, שים לב, הוא יכול להגיד, נגיעה למטה, נגיעה למעלה, אתה צריך להסתכל על הממוצע הכללי שהם כולם מסכימים בערך על אותו דבר, וכנ"ל ב-12, וזה לגמרי קורה. זה לגמרי קורה, אוקיי? כי הם יכולים פתאום לתת הבלחות, אינדיקציות למטה, למעלה, לא להתרגש. עכשיו, הנקודה הזאת שהסברתי עליה, של אני תמיד מעדיף לנסוע קדימה לכיוון הסריג ה-12 ולא לקחת אחורה, זה כי, שים לב, כן, המיתר פה בעצם עובר סלסול, ואני אראה לך, כמו שהבחור מהחנות פרחים, הוא לוקח את הסרטים האלה ועושה להם ככה, נכון? משהו כזה. נכון? הוא יוצר להם קינק, סלסול. אותו דבר קורה כאן, כשהמיתר מתוח על העוקף והעוקף נוסע. אז אני מעדיף שהקינק, שהקלקול הזה כביכול, יהיה מאחורה, מאחורי נקודת הטייק אוף ולא לפניו. כי אם יהיה לי דבר כזה, אמנם זה נורא מוגדל, כן, מה שעשיתי, יהיה לפניו, זה ייצור איזה חוסר דיוק. ואם אפשר להימנע מזה, אז למה לא? אוקיי? אז... כן, אז הגענו למצב שבעצם כרגע מיתר פתוח וסריג 12, אותו דבר. עכשיו אני כבר אזרוק משהו לפעמים הבאות, האם 3 ו-15 יהיו אותו דבר? לא 100%. To be continued. To be continued, אוקיי? וככה נמשיך את כל המיתרים. תודה רבה. תודה רבה. כיף. טוב, אפשר פה איזה סלסול? כן. תודה. בבקשה.